טוב, אנחנו מתקרבים לסיום, והסיום הוא בבחינת מחווה שבאה לביטוי בשיר שכתבו חיים אידיסיס והלחין שלמה גרוניך. אני מזמין לבמה את האנשים המוכרים ביותר של הטלוויזיה החינוכית, את הזמרים ואת השחקנים, שכל אחד מהם הוא כמובן דמות מוכרת ואהודה מן הטלוויזיה. בבקשה רבותיי. יוצרים אנחנו תוכניות אין ספור של לימודים, חינוך, תרבות וגם לגן. קיבלנו פרסים שהם רק צי הכחון, מה שחשוב עשינו נכון. אומנם לא קל להיות טובים, אבל זה נחוץ, כאלה נשאר גם אם נוסיף ערוץ. Tomorrow there'll be more channels. שתגיעו לפנייה הביטו בסימון, ואם הוא לא יספיק נשתה קריאת כיוון. שבעים פנים לדרכים אלינו, כולן טובות מכל היבט. אחת טובה ביותר בכל שעת כושר היא לחיצה על הכפתור של המקלט. לני קמרה וואן, תנו אקשן. יש אקשן אצלנו ויש התרגשות, נשמה וגם לנו סלם עליכום, עליכום סלם. אולי זה רק שני טיפה, אולי זה ילדותי, אך יש בינינו קשר משפחתי. טלוויזיה משפחתית, אריזה חד פעמית. בואו אלינו לטלוויזיה הכי החינוכית שלכם. כשתגיעו אלינו תבינו מיד שאנחנו זה. שש רואים את כל המסגרת, וזהו זה, ולא אחרת. זהו זה, זהו זה. בואו אלינו לטלוויזיה הכי החינוכית שלכם. בידי סודת דברים. שתגיעו אלינו, תבינו מיד שאנחנו זה אתם. יש שקשן אצלנו, שיש התרגשות. נשמה אצלנו זה חובה. לצוות הזה אני מבקש להזמין את נשיא המדינה. רבותיי, אתם תשארו כאן, הם האורחים.
את נשיא המדינה ואת רעייתו ואת מר לוברבוי, בבקשה. אתם תיתנו את הקטע האחרון עוד פעם, כמובן, יחד עם הנשיא. רחוב סום סום לבית של פיסטוק בין הקשת לבין הענה יוצרים אנחנו תוכניות אין ספור של לימודים חינוך, תרבות וגם לגן קיבלנו פרסים שהם רק צה כחון מה שחשוב עשינו נכון אומנם לא קל להיות טובים אבל זה נחוץ כאלה נשאר גם אם נוסיף ערוץ Tomorrow there'll be more channels שתגיעו לפנייה הביטור בסימון ואם הוא לא יספיק נשתר קריאת כיוון 70 פנים לדרכים אלינו כולן טובות מכל היבט לחת טובה ביותר בכל שעת כושר מלחיצה על הכפתור של המקלט רדי קמרה וואן תנו אקשן יש אקשן אצלנו ויש התרגשות נשמה וגם לנו סלם עליכום, עליכום סלם אולי זה רק שני טיפה, אולי זה ילדותי אך יש בינינו קשר משפחתי טלוויזיה משפחתית, הרי זה חד פעמית בואו אלינו לטלוויזיה הכי החינוכית שלכם בואו שתגיעו אלינו תבינו מיד שאנחנו זה שש רואים את כל המסגרת וזהו זה אני ישבת בפינה במסדרון, אני אמרתי לך, יום אחד אתה תהיה נשיא המדינה. טוב שאתה נביא. זה התגשם, עובדה שזה התגשם. אני זרק לך מילה ואתה אשמח. כאן, יופי. תודה רבה. כן, קשרתי את זה עם זהבה. אני מקווה שהיא תביא לי את זה. עובדה שזה... בכל זאת כדאי אולי לדאוג לזה. אנחנו נחכה עוד רגע אחד, בבקשה.
Sippy, where's your better half? Where what? I didn't bring it today. I'll bring it later.